פרשת אמור, לקראת סוף הפרשה, התורה מצווה על אפיית לחם הפנים. בבית המקדש היה שולחן לחם הפנים שהיה נמצא ליד המנורה. היו מדליקים את נרות המנורה, הכהן הגדול היה מדליק. והיו שם גם את הלחם הפנים שהיו אופים פעם בשבוע ומחליפים בכל שבוע. אז נקרא את הפסוקים, ולקחת סולת, פרק כ"ד פסוק ה', ולקחת סולת ואפית אותה 12 חלות, בלשון התורה סולת זה קמח רגיל שניפו אותו כמה פעמים עד שהוא נעשה נקי וזך לחלוטין. ואפית אותה 12 חלות, שני עשרונים יהיה החלה האחת, כלומר זו הכמות של כל חלה, ושמת אותם שתיים מערכות, שש המערכת על השולחן הטהור לפני אדוני. היו שש חלות כמו קומות כאלה מצד אחד ועוד שש חלות מהצד השני, זה שולחן לחם הפנים. הגמרא אומרת שכאשר היו באים להחליף את החלות, היו מגביהים את השולחן ומראים לישראל ואומרים להם, הכהנים היו מגביהים ומראים לישראל ואומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום. תראו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. למה? כי לאחר שבוע שהחלות היו שם, מה קורה ללחם שנשאר שבוע? מתייבש, לפחות מתקרר. כאן היו החלות חמות וטריות, לא רק טריות, גם חמות, כאילו עכשיו יצאו מהתנור. היו אומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום. שכאן, בבית המקדש, חוקי הטבע לא פועלים. היו כמה ניסים בבית המקדש שחוקי הטבע לא פעלו שם. למשל, כתוב שהיו עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. כשהיו עומדים ביום הכיפורים, היו עומדים בצפיפות עצומה, היו באים לראות את הכהן הגדול בעבודתו. אבל כאשר היו משתחווים, ואז היו משתחווים לא רק קוראים עם הראש, אלא ממש נופלים על פניהם, על הרצפה. וכמו שהערבים עושים היום, רק שהערבים העתיקו מאיתנו את צורת הקריאה וההשתחוויה הזו, אז אצלנו הפסקנו, כדי שיהיה השתחוויה ייחודית לעם ישראל, ולא ייראה שאנחנו על אותו דת ועל אותו כיוון. אז כשהם העתיקו מאיתנו, אנחנו הפסקנו עם זה. אבל במקור, כך היו משתחווים בבית המקדש, קוראים ומשתחווים על הרצפה. אף על פי שהיו עומדים צפופים, משתחווים רווחים. האדמה לפתע כאילו הייתה מתרחבת. היום בפיזיקה מודרנית אפשר קצת להבין שזה דבר שהוא אפשרי, אף על פי שהוא נראה על טבעי, אבל היום במושגים גבוהים יותר של פיזיקה ברבדים היותר פנימיים של החלקיקים, אפשר להבין, מדברים כבר על כך שיש אפשרות כזו. רק שם כמובן שזה היה נס, לא עניין טבעי. גם ארון הברית עם הקרובים שהיו מהצדדים שוחחים בכנפיהם על הכפורת, האורך היה ארוך יותר מהשטח של קודש הקודשים. אז איך ייתכן שדבר שהוא ארוך יותר נכנס לשטח קצר יותר? אבל בספר הצופן הבאתי בהרחבה את ההסבר של האפשרות של דבר כזה. על כל פנים, הנס שהיה בלחם הפנים, שלאחר שבוע היו רואים אותו טרי וחם, כאילו הרגע הוא יצא מהתנור, והיו אומרים לישראל, ראו חיבתכם לפני המקום. המקום זה כינוי לקדוש ברוך הוא. למה מה הקשר בין מקום לבין בורא העולם? גם בהגדה אנחנו אומרים, ברוך המקום, ברוך הוא. למה הוא נקרא בשם מקום? או מצוות שבין אדם למקום. יש מצוות שבין אדם לחברו, ויש מצוות בין האדם למקום. בין האדם לבין בוראו. מדוע הוא נקרא בשם מקום? מכיוון שהוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. כלומר, כשאנחנו כעת נמצאים כאן, כל אחד מאיתנו יושב על מקומו, אז המקום זה המקום שלו. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, שמלוא כל הארץ כבודו, אור האין סוף ממלא את הכל ומקיף את הכל. כל הבריאה כולה היא להבדיל כמו איזה טיפה או איזה ספוג קטן שנמצא באוקיינוס אין סופי של האור האלוקי. נמצא שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם. ואין העולם מקומו. זה לא שהוא נמצא על העולם או בעולם, אלא הוא מקומו של עולם. לכן ביהדות הקדוש ברוך הוא מכונה בשם המקום. וזה מה שאומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום שהכל חם. עוד מקום בהיסטוריה ראינו, בעוד תקופה בהיסטוריה, ראינו שהיה מצב כזה של נס, של דבר שהוא חם. כתוב שבמדבר היה יורד מן. בדרך כלל כשקוראים את פרשת המן בתורה, מבינים שמה הנס שהיה, שבכל בוקר, הרי כתוב שהייתה יורדת שכבה של טל, הייתה יוצרת עגלי טל, כדי שהמן לא ירד על האפר ויאספו אותו, אחר כך יאכלו אותו עם אפר. הרי המן היה כזרע גד לבן, כמו פירורים כאלה של, כמו פירורי ברד, אבל טעמו כצפיחית בדבש. פה היה מזין ומסביע, לא עשוי ממים.
נס שהיה במדבר. אבל כדי שלא יאכלו אותו עם אפר, היה יורד קודם שכבה של טל, כמו הבועות אוויר שיש בניילונים האלה, ועל זה היה יורד המן, ועוד שכבה של טל מלמעלה. שזו אחת הסיבות שאנחנו ביום שישי, בליל שבת, ביום שבת, מקפידים שיהיו שתי חלות או שתי פיתות על מפה או על מגש, ומעליו מכסים אותו גם כן במפה כלשהי לכבוד שבת, או לפחות במגבת למי שאין מפה. בשעת הקידוש מכסים. יש לזה שתי סיבות. סיבה אחת, כי כשיש יין ולחם צריכים לברך קודם על הלחם, אבל ליל שבת צריך לעשות קידוש קודם, אז מכסים אותו כשכאילו הוא לא כאן. אבל הסיבה יותר פנימית, מכיוון שאנחנו לוקחים לחם משנה, שתי חלות ביום שישי, זכר למן שירד לעם ישראל במדבר. כי כל יום היה יורד לכל אחד, הייתה יורדת מנה אחת. עומר לגולגולת, לכל אדם כמות של עומר. אבל ביום שישי כפול, כי בשבת לא היה יורד מן. ממש ראו בטבע איך שהשבת היא חלק מהבריאה, לא היה יורד מן בשבת. יום שישי היו לוקחים לחם משנה, כמות כפולה לכל אדם. אז אנחנו זכר למן שהיה במדבר, לוקחים שתי חלות ומניחים על השולחן, עם מפה למטה או מגש ומפה למעלה, כדי שנזכור תמיד את הנס שעשה הקדוש ברוך הוא במדבר, שתמיד המן היה יורד עם שכבה של טל למטה, שכבה של טל למעלה. אבל מלבד הנס הזה, היה נס נוסף שהמן היה חם. ובתלמוד מוסבר כתוב ששאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבם, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות נס יומיומי, כל יום להוריד מן? היה אפשר פעם בשנה. פעם בשנה להוריד מן, יכול לעשות את זה עם חומר משמר שלא יתקלקל, ויקחו כמויות ויוכלו להתפרנס מזה. או פעם בחודש, למה צריך שיהיה פעם ביום, כל יום שירד מן? בתלמוד יש על כך שתי תשובות. תשובה אחת שענה רבי שמעון בר יוחאי, אמר להם, משל למה הדבר דומה? למלך שאוהב את בנו, אבל בנו לא גר אצלו בארמון, יש לו דירה משלו. והיה פוסק מזונותיו פעם בשנה. כלומר, פעם בשנה היה הבן מגיע, מקבל צ'ק, תקציב, שמזה יש לו את הצרכים שלו לכל השנה. הבן, כמה היה בא לארמון? לא הרבה. היה בא לבקר את המלך, בעיקר כשהוא רוצה את הצ'ק, היה מגיע. והמלך אוהב את בנו, רוצה לפגוש אותו יותר. מה עשה? אמר לו, מעכשיו, כל יום תקבל את התקציב של אותו יום. אז כל בוקר, לפני שאוכל ארוחת בוקר, היה צריך לבוא למלך, שלום אדוני המלך, מה שלום אבא, מה שלומך, אבא מחבק אותו, מנשק אותו, שמח איתו, נותן לו. מרוב אהבה שאוהב אותו, רוצה איתו יותר קשר. אותו הדבר, אם המן היה יורד פעם בשנה, יהודי מקבל מן, היה רגוע, יש לי פרנסה לכל השנה. לא היה זוכר את הקשר עם אלוקים. והאדם שהוא לא קשור לאלוקים, הוא מפסיד. כמו תינוק שיונק מהאימא, אם הוא לא יונק, הוא בעצם, הוא זה שמפסיד, כי הוא צריך לאכול. כך כשהאדם מחובר לבורא העולם, יש לו את השפע שהוא מקבל מהקדוש ברוך הוא. לכן היה יורד מן בכל יום, כי קיבלו היום מן, אכלו. הוא הולך לישון בלילה, הוא אומר, נכון, כבר כמה ימים ירד מן, אבל מי יודע מה יהיה מחר? אנחנו נמצאים במדבר. אם לא ירד מן, מה יהיה? יש לי אישה, יש לי ילדים, מה הם יאכלו הילדים שלי? אז היה באותה שעה מרגיש קרבה לאלוקים, מתפלל הקדוש ברוך הוא, תדאג לי למזון. כשאדם מתפלל, הוא מתחבר, מקבל שפע רוחני אל תוך עצמו. זו הסיבה שהקדוש ברוך הוא הוריד להם מן מדי יום ביומו, כדי שהוא יותר מקושרים. סיבה שנייה כתוב שם, כדי שיוכלו לאכול מן חם בכל יום. פעם בשנה אתה שם בארון, זה מתקרר. כל יום יורד מן כשהוא חם, והיו אוכלים את המן כשהוא חם יותר טרי, יותר טעים, יותר נחמד להם לאכול. אבל אם רק הסיבה הזו של המן החם, היה אפשר לפתור את זה כמו בלחם הפנים, שהיה יורד ונשאר חם כל השנה, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לעשות את זה? אבל כאן נכנסת לתמונה הסיבה השנייה, שאמר רבי שמעון בר יוחאי, כדי שאדם יהיה מקושר לאלוקים. אבל בשתי התשובות האלה, יש מסר גדול לכל אחד מאיתנו במהלך החיים, כשיש לו כל מיני קשיים, כל אדם פוגש בחיים התמודדויות, קשיים שונים. ולפעמים אומר, למה אלוקים עושה לי את זה? איזה רע עשיתי שאני צריך לקבל את הדבר? גם אם נניח שבאמת הוא זך וטהור ולא עשה שום דבר רע. עצם העובדה שהוא לא מחובר מספיק, זו כבר סיבה להביא לאדם קשיים מסוימים, כי אם הכל טוב לו, והוא לא זוכר את אלוקים, זורם בהרגל שלו, הוא לא מחובר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא לו קשיים.
בקשיים האלה הוא מתחיל להתבונן, למה זה קרה לי, מה קורה כאן, בפרט שזה קושי אחר קושי, הוא מרגיש מישהו רודף אותי כאן. ואז הוא מתעורר, מתחיל להתפלל, מתחיל להתחבר, מתחיל לעשות חשבון נפש, מה אני בסדר, מה אני לא בסדר. זה מסלול אחד שיש בקשיים ובמה שנראה רע לאדם במהלך החיים. המסלול השני, שגם בזה עצמו יש טוב. לא רק מבחינה זו שעל ידי כך אתה תתחבר, אלא גם ברע שנראה רע, הקדוש ברוך הוא מכביל לך שם איזה טוב שאתה לא יודע בדיוק מהו. כמו שבמן רואים שהיו שני דברים. יורד מן כל יום, ואדם אומר, למה אני תורח? הוא לא שם לב, אם לא היה לך כל יום, היית אוכל אוכל קר. ככה אתה מקבל אוכל חם, אתה נהנה מזה יותר. גם במה שנראה לך רע, תבדוק. תראה שיש בזה משהו טוב, שמסתתר שם. תחפש רק את הטוב. שזה מה שכתוב, שכל דאביד רחמנה לתו אביד. מה שאלוקים עושה זה לטובה, רק אתה בתור בן אדם לא רואה את מה שהאלוקים רואה, לא רואה את העתיד, לא יודע את מה שמסתתר מאחורי. עם הזמן, האדם יכול לגלות את זה. או פה, אחרי 120, בא לשם, רואה למה הכל היה לטובה. והמסלול השני הוא החיבור של האדם על ידי הקשיים שהוא מתחבר לאלוקים לטובתו. כמו שכתוב, כשעם ישראל יצא ממצרים, הביא אותם הקדוש ברוך הוא לפני ים סוף, היה מקדימה, המצרים מאחורה, למה זה קורה לנו? אבל כל זה נועד כדי, כמו שכתוב בשיר השירים, יונתי בחגבי הסלע, מה המטרה בזה? השמיעיני את קולך, הראיני את מראיך, את המעשים הטובים שלך, השמיעיני את קולך, את כל תפילתך. למה? כי קולך ערב ומראיך נווה. כל זה נובע מאהבת השם את ישראל.